איזה כיף, אני מתפנקת אצל רחלי. מתן, אתה רואה אותי? מתן, תקנה, תקנה. אימאלה, חלום שמתגשם. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצרפות החדשות לערוץ. אני רוצה שתכירו את אלינור, היא קצת מתביישת, היא כזאת מתוקה. היא הגיעה לכאן מ? מושב רנן. מושב רנן, היא בונה ציפורניים, ואתם עומדות לצפות במשהו שאני לא נתקלתי בו במהלך 16 שנים שאני עובדת. אלרגיה מטורפת, תסתכלו מה קורה לה בידיים, וזה עוד כלום כי זה בשלבי החלמה. אז אנחנו מיד נצלול לסרטון, אנחנו כבר מתחילים. היא מקנה בכל הבנות האלה שעובדות עם המכחול ועם הקריל, ואין להם אלרגיה, איזה כיף כאילו. ואני עם מלא שכבות של כפפות, ועדיין החומר היה חודר לי את הכפפה, ועדיין היה לי את האלרגיה ואת הגירובים. והרופא אמר לי בפירוש, את צריכה להחליף מקצוע. זה היה מכה בשבילי, מכה. הנה תראו, בחורה אלרגית ברמות קשות. עכשיו רחלי הולכת לשים לי את האקריל הזה, אני מתרגשת ולא מאמינה שיהיה לי סט של אקריל. לא, אם שמת לזרת עברתי את הטסט, ואם אני עברתי אני בטוחה, בטוחה ש לא תהיה שום בעיה לכולם. זה בדרך כלל מה שאני גם חושבת שעוד כמה שנים כבר לא יהיה אקריל שהוא לא יפה אלרגני. אני לא מבינה איך אפשר היום לעבוד בלי זה, כי נוזל אקריל זה דבר מאוד מאוד מסוכן. תראי, בג'לים יש פתרון, יש חברות שהן היפואלרגניות, אבל באקריל לא היה דבר כזה. נכון. ואני באמת כל כך מודה לכם שהבאתם את החומרים האלה. וזה כיף שאת מוצאת חברה שיש בה גם וגם. גם היפואלרגני, גם נוח לעבודה, גם חזק, גם עושה את העבודה בקלות. אחת חומר קלה. אינו, ספרי לי על החוויה שלך בשימוש עם אקריל ונוזל. כמה שנים את בתחום? 5 שנים. 5 שנים. ומתי התחלת לחוות אלרגיה? לפני שנתיים. זה התחיל לי ממש גרדת ושלפוחיות ולא הבנתי. כמה זמן? היית מניחה את החומר ו? ממש, כמה דקות. כמה דקות? כמה דקות. וואו, כן. זה חדש. יש לציין שעבדתי גם בלי כפפות לפני כן, וגם בהמשך, אחרי שגיליתי כבר שהאלרגיה היא בעצם לאקריל, אחרי בדיקה של רופא עור, אז התחלתי לעבוד עם כפפות, ואפילו שתי זוגות של כפפות. Okay. ועדיין זה היה עובר וחודר. ברמה כזאת שכל זה היה? כן, כל הזמן. זה אקריל, זה ג'לים שיש בהם אקריל, כן. גם ג'לים. ומה עם הידיים? כאן, כל האזור הזה של שני הציפורניים האלה, כל הזמן. היה מה? מתנפח? מתנפח, מגרד, מדמם, האור חשוף, נורא, נורא. אוקיי. ומתי נחשפת בעצם לחברה הזאת שאני עובדת איתה ואני ממליצה עליה, של הייטה אלגנט? לא מזמן, לאחרונה. הזמנתי את הבקבוק והנוזל והאקריל הקטן. אמרתי אני אעשה. ראית את הסרטון שהעליתי לערוץ לגבי האבקות? כן, מתן גם המליץ לי. והאמנת? לא. לא ממש. אמרתי, אני לא יודעת איך זה יהיה עליי. כאילו מאוד פחדתי, כי אני מאוד מאוד אלרגית. מאוד. מאוד. תקשיבו בנות, דבר כזה, אני לא נתקלתי. כל הלקוחות שלי שואלות אותי, מה קרה לך ביד, מה יש לך ביד? כן, נתקלתי בבנות, ואתן יודעות את זה גם מהסרטון הקודם, מי שצפתה בסרטון, שבנות מתגרדות בידיים. אף פעם זה לא הגיע לגרד מטורף, כל היד. כן, כי מספיק שיש קצת שאריות, ואני ככה מניחה את היד על השולחן, מספיק שקצת תפטף לי וזה נוגע, זהו, זה כאילו. וואו. כן, זה מטורף, זה ברמות שבלילה אני מתעוררת ומתגרדת ואני לוקחת כדור אלרגי ואני שמה את הפנסטיל ג'ל וזה לא עוזר. קשה, קשה. ברמות שעשיתי הפסקה מהאקריל, עשיתי הפסקה אחרי שקיבלתי את האלרגיה לפני שנתיים, עשיתי הפסקה, פשוט הפסקתי לעבוד עם אקריל. ועבדת עם ג'לים או שהפסקת בכלל? עשיתי בנייה בג'ל. אוקיי. בנייה בג'ל שהוא היפואלרגני סוג של, כאילו גם אליו הייתה לי אלרגיה. זאת אומרת, אם הייתי שמה אותו על עצמי, הייתי מתגרדת נורא. אז הוא לא היפואלרגני? לא ממש. אולי בהתחלה? הוא יותר טוב מאקריל. כן, זה ברור. אקריל זה קטסטרופה. כן, בדיוק.
והפסקתי לעבוד, ומאוד התבאסתי, כי כאילו אקריל זה אהבה שלי, ואני אוהבת את זה, ופתאום שגיליתי את המוצרים של האלגן. רגע, רגע, אתן מבינות בנות למה אני עושה את הסרטונים? שמעתם מה היא אומרת? היא הפסיקה לעבוד. נכון? הפסקת או שהלך כוונה לעבוד, ובשביל זה אני עושה את הסרטונים האלו כדי להראות לכם משהו אחר. וכל מי שנלחמת בבית וחושבת לפרוש מהתחום ולא לעבוד בתחום כי היא לא מסוגלת, כי יש לה אלרגיה, אז הנה כן יש פתרון. ואז נחשפת לסרטון וללייט אלגנט. התקשרתי לענת. ענת אמרה לי, תקשיבי, אני אלך איתך הכי רחוק, במידה ו... לא טוב, תחזירי לי. למרות שזה לא מקובל, זה נקרא אמון במוצר. וככה באמת אמרתי, טוב, אני אשים על עצמי על אצבע אחת. הייתי מאוד סקפטית, כאילו אמרתי לעצמי, טוב, בבוקר יש מצב שאת תקומי והכל יהיה שלפוחיות, בסדר, נתמודד, נתגרד, יעבור, אני אנסה. כל הכבוד על האומץ. כן, כן. באמת. כי זה פשוט לאבד שכבת אור. איזה כיף לקבל כזה אמון. וכן, וזה ברמה שכאילו אחר כך אני צריכה לשים כפפות גם כשאני שותפת כלים בבית, כי זה כואב ושורף וחשוף. וואי. כן, אז באמת ניסיתי. קמתי בבוקר. איפה? תראי לי. הנה, עזרת. שבוע שעבר, ששלחת לי. ואין שום דבר. באותו יום, אין כלום. לא רק זה. זה כיף. כל כך כיף לעבוד עם ההפקה. נכון. אפילו הלקוחות אומרות לי, זה נראה כאילו את... זה נראה ממש חומר. ההפקת אקריל, היא לא רק שהיא קלה לעבודה, היא גם עמידה, היא גם חזקה. זה מאוד חזקה. והכי חשוב שזה היפואלרגני, והכי חשוב, באישור משרד הבריאות בישראל. שזה באמת לא כל אחד יכול להגיד את זה, ואת לא מבינה איזה סיוט היה לקבל את האישורי וכמה זמן זה לקח, וכל פעם אני אומרת ביוטיוב גם כן, ובפייסבוק ובאינסטגרם עוד קצת, ואז נכנסנו לשגרת קורונה, אבל בסוף עשינו את זה ויש אישורים, וזה הכי מבטיח לי. אני מכירה מלא בנות שעובדות בתחום עם אלרגיה נורא קשה, והן ממשיכות לעבוד עם מוצרים מפה אלרגיה, מוצרים שהם בעצם גורמים להן לאלרגיה. אני מכירה כאלה קולגות שאני פוגשת ואני רואה את הידיים ואני יודעת שזאת אלרגיה, והן מספרות לי שהן כבר חיות עם זה. וואי, איך אני מקווה שנוכל... יש ברירה, יש ברירה. איך אני מקווה, בנות, מי שצופה בסרטון, תעזרו לאחרות. המצווה הזאת שאנחנו עושות היא באה במיוחד לסרטון הזה. תעשו את המצווה הזאת ותשתפו את הסרטון. אני בדרך כלל לא מבקשת לשתף סרטונים, אבל תשתפו, כי אם יש עוד בונת ציפורניים אחת שנמצאת במצב כזה מצוקתי, ואני יודעת לפני הרבה, כמה חודשים, אפילו שנה, שהעליתי סרטונים על אלרגיה, לא היה לי פתרון לבנות כאלו, עד שבאמת הגעתי לחברה הזאת. אבל היום יש כן פתרון, היום כן אפשר להמשיך לעבוד וליהנות מהעבודה, ולא לקבל אלרגיה מטורפת כזאת. אקריל בגדול הוא חומר מאוד אלרגני. הנוזל הוא מאוד אלרגני. האופיור אמר את זה בפירוש, זה לא... זאת אומרת, הוא אמר לי, תעזבי את המקצוע. מבחינתי זה היה ממש דיכאון, כי זה מה שאני אוהבת, זה מה שאני טובה בו. זה הבייבי שלי, זה העסק שלי, כאילו... בטח. את יודעת, כאילו זה פשוט מנפץ לי את כל החלומות, ופתאום יש לי פתרון. ואני לא מפחדת, ואני... לא קורה כלום, ואני כל פעם נדמת מחדש. כבר עשיתי לארבע לקוחות מילוי עם הלייט אלגנט. כלום, אני אומרת, מה, איך זה יכול להיות? תראי, זה מחלים, זה מצב של החלמה, זה היה לי הרבה יותר נורא. ובדרך כלל בדבר כזה שיש אלרגיה, ואנחנו נותנות לבנות להתנסות, אז אני די חוששת ואני אומרת להם, תקשיבו, יש לכם את האלרגיה עדיין בגוף. אולי תחכו קצת, ואז תעבדו עם ההפקה. אין מה לחכות. אני כשמתן אמר לי, לינור, יש אקריל פה אלרגני, כנסי לערוץ של רחל, אני אמרתי, מתן, אין דבר כזה אקריל אלרגני, כי כבר איבדתי אמונה, כי ניסיתי עוד חברות שטענו שהם היפו אלרגני. זהו, בלי לציינת שם החברה. לא, אני לא מציינת שמות. אבל הם טענו שהם היפו אלרגני, ועדיין... ניסיתי והתאכזבתי, וכאילו, השאיפה שלי הכי גדולה זה כזה, בבקשה, שתעבור לי האלרגיה, שאני אעשה מה שאני אוהבת, אני איבדתי. והלקוחות שלי שואלות אותי, אבל אני אומרת להם שאני אוהבת אקריל, ואיזה כיף שהיא עושה אקריל. ואני מחבק אותם, אני לא יכולה בגלל הקורונה. את לא מבינה איך אני מאושרת. אז הן אומרות לי, מה, את כל כך אוהבת אקריל, למה את לא עושה לעצמך אקריל? אני אלרגית.
לא. אז אמרתי, אבל איך את עובדת עם זה? איך את עובדת בזה, בטח. כל מיני שאלות כאלה, ועל יד עצמה, שזה לא נעים, שכל מקום שואלים אותי, מה יש לך? מה קרה לך ביד? ואת אומרת עוד שזה במצב של החלמה. זה מצב מצוין. זה לא מגרד לי, זה לא שורף לי, זה לא כואב לי, זה כבר לא מדמם. אני אצלם לכם מקרוב. כן, כן, אני אכניס לכם פה בסרטון את התמונה, איך זה היה, וזה במצב של החלמה עוד. אז יש פתרון, אני כל כך שמחה, כאילו זה הנס האישי שלי, ואם יש עוד בנות במצב שלי, אז כאילו, בשביל וואו, לעזור ענת, אלינור, כל הכבוד. מה זה תודה, ותודה גם לך, שהבאתם לנו את המוצרים. שטרחת ובאת לפה בשביל באמת לפנות לבנות שמיואשות, שזה באמת יש לכם פה פתרון, באמת להעיף את האלרגיה הזאת ולהמשיך לעבוד. אז אלינור, תודה רבה. תודה. את יודעת איזה סקפטית היא הייתה? הייתי ממש סקפטית. את לא מבינה. היא פחדה. וענת, אני בזבזתי ים של כספים על מלא אבקות. מלא. אל תציעי לי משהו אם זה לא נכון. ואמרתי לה, תקחי. אני אקבל את זה חזרה אם את לא תאמיני בזה. כן, כן. מה שבדרך כלל לא עושים, לא מחזירים את זה לעבודה. לא, אבל דווקא במקרה כזה להוכיח לה, כן. או למישהי אחרת, תקחי, כן. מקסימום תחזיר. ואמרתי, ואמרתי כן. לה ונתתי לה, ו... אם אני עברתי את מבחן האלרגיה, ואני סופר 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 רגישה, אני חושבת שלכל אחת זה יהיה טוב, כי אני ממש רגישה. והיא צריכה לשמוע את הצעקה שלה בבוקר, שקיבלתי וואטסאפ שלה. איך התרגשתי? עם התרגשות. אני חושבת כאילו שאני הולכת לעשות לה, כאילו יהיה לי ציפורניים, סט חדש באקריל, זה כאילו מבחינתי. ושהיא יכולה לעבוד בזה, היא יכולה לעשות ולעבוד, והיא יכולה לעשות גם לעצמה, בלי שום רגישויות. אגב, לא רק האבקות, החברה הזאת, גם הג'לים שאני עובדת, אתם בטח עוקבות ורואות, הסטפ וואן, הטאק, הויטה, כל הג'לים היפואלרגנים. זאת אומרת, לא רק האקריל והנוזל, אלא גם הג'לים. במיוחד לבנות שהן אלרגיות, במיוחד ללקוחות שלכן שהן אלרגיות. אז יש לכן פתרון היום. וזאת בעצם הייתה המטרה שלי, באמת להביא מוצר כזה, שלא רק כיף לנו לעבוד איתו, והוא חזק והוא עמיד, אלא הוא באמת פותר לנו הרבה מאוד בעיות בתחום. אז אלינור, תודה רבה. תודה רבה. והמון בהצלחה. כן. עכשיו תקשיבי, את הגעת אליי כל כך מרחוק. מה נראה לך שאני ברח לך לך? נראה לך? מה, איך את מתחברת לצבעים? לא יודעת, מה שאת רוצה, מה שבא לך תעשי, כיף. איזה כיף. איזה כיף, אבל הלקוחות הזורמות. זה הלקוחה הכי כיפית בעולם. הכי כיפית, וזה יוצא הכי מושלם, כי היא סומכת עלייך. נכון. והיא לא מציקה. נכון. לא, את גם באמת זורמת עם היצירה שלך, עם הראש שלך, שמישהי שאומרת לך, לא, את זה אני לא רוצה, לא, את הצבע הזה לא, עשה לי הכל. כן. אם רק אומרת לי צבע לא, אני כבר תכננתי בראש את כל הצבעים. כן. מה שאת רוצה, מאמי? חופשי, מה שבא לך תעשי, סומכת עלייך. איזה כיף, יהיה לי בנייה באקריל. אני מתרגשת. באמת? את כמה שנים לא עשיתי לעצמי, הייתי עושה לעצמי ארוכות, יפות, ופתאום כלום, הייתה תקופה שלא הייתי הולכת בלי ציפורניים. כולם היו אומרות לי, אז אני לא הולך יחף. כי כבר התייאשתי. לא להאמין שאני עושה מילוי באקריל. אני לוקחת, עכשיו לוקחת את האבקה השקופה והשתמשתי בקאבר, בזאת, בקאבר. אני הולכת להשתמש עכשיו באבקה השקופה, אז אתם מבינות שאין לה בכלל פחד. אני עובדת עם שתיים. תתארים לי את העיניים, תגידי לי מה שעה? לא בלחת. יאללה, מה אני בלחץ?
הבנות את השאריות, את הנפיחות של מה שהיה לה. תסתכלו, תראו את היד שלה. וזה, מה אמרתי לי, נור? שזה כבר החלים, זה לא מגרד. וואי, וואי, וואי. בשלבי החלמה, זה היה הרבה יותר נורא. הנה, אני אלרגית עם סט חדש של הקרים. של לייט אלגנט, אני לא מאמינה. ואני מאושרת. אני ממש מאושרת. איזה כיף. איזה כיף, תודה רבה לכם. וכיף, אלינור, וכיף.